אז היום אני וטל חוגגים 4 שנים, אפשר לראות איך טל מתרגש. טל, אתה מתרגש? מאוד מתרגש. זה מה שקורה אחרי 4 שנים. אז אנחנו עכשיו הולכים למסעדה בהרצליה, לאתניקה, למי שמכיר. הייתי שם פעם אחת האמת ואהבתי. טל, זה שם, לא היינו צריכים לעבור את הכביש. זהו, אז נלך לאכול קצת ואני אצלם לכם מהמסעדה. מדהים, אבל זה רק נראה. למה? זה נראה טוב. זה קרפצ'יו מופלטה. בעצם מופלטה מגולגלת עם קרפצ'יו בפנים. יאללה, טל, תן טעימה. רגע. רגע, תזיז את זה. תזיז את המזג. מה? לא, תזיז את המזג. ימי. תיאבון. טעים? טעים עם עגבניה גם. כן. וואי, כן. חציל, צמוברים, טחינה, מה עוד היה שם? נראה טוב. יאללה, מאמי, תאכל. רגע. תאכלי עד. טעים? יש טעם מיוחד לטחינה. הירובייה הזאת. אפילו אני איתם, אני לא אוהבת טחינה, אבל אני איתם. חייבת לטעום. כן? עם מה זה? והאמת שזה רך ממש. זהו, היא אמרה לנו, כי היא אמרה, זה לא העונה של החצילים, זה בדרך, הוא עכשיו יותר קשים, בגלל זה לקח הרבה זמן, כי היא מחכה שהם יהיו רכים על הגריל. טעים ממש. מהמם. חיים. לא עוד הרבה שנים. זה לא חזק, נכון? תודה. לזה כבר נגסנו. יאללה, הצ'יפס אחי. תאכל איתי. למה? לפני המסע... למה פוקוס? לפני המסע היינו פעם אחת בהרצליה. נראה לי שכשהיינו... באיזה מסעדה? אני לא זוכרת. אני לא זוכר גם. למה פוקוס? גם, מסעדה בשר. שטעמתי שם את הדג, נו, פעם ראשונה. זה לא היה מסעדה טעימה, האמת. לא. נכון, אתה צודק. יש לך זיכרון טוב. לך אין זיכרון, זה הבעיה. אז אנחנו... טל, נו! יאללה. למה אתה דופק לי גרפסים בבלוג? טוב, אז אנחנו סיימנו באתניקה. האמת, אחלה מסעדה. הפילה היה ממש טעים. הקבב נחמד. טל אהב, אני פחות, קצת יבש. אבל בגדול הראשונות היו וואו, והיה סופר טעים. איפה משלמים את ה... בנשיקה. איפה משלמים את החניה? לפחות פעם בארבע שנים לבלוג שלי, פעם בשנה לבלוג שלי, אתה משתתף. כן. טוב, איפה משלמים את החניה? וואי, תראי איזה משרדים יפים, יש לוולבואה. טירוף. של לקסוס יותר יפה. אני עבדתי בלקסוס, אז אני משוחדת. מה פתאום, של וולבו יותר יפה? לא, של לקסוס הכי יפה והשירות הכי טוב. פשוט אתה לא מבין. איפה משלמים? במשבץ. רגע, בוא נראה אם יש ביציאה. לא, איזה ביציאה? בואי. זה חייב להיות איפשהו פה. או שזה למטה התשלום. איפה למטה? איפה שהחניה? איפה שחניה? לא זכור לי של... טל, הנה, ביציאה. אתה שם את האשראי. טוב, יאללה, בואי. זהו, אז בקיצור, זה בעצם הבלוג צמבר השלישי. בלוג צמבר. בלוג צמבר. אז כן, בלוג צמבר השלישי, 4 שנים. בגדול אנחנו לא ממש ביום שנה שלנו, אנחנו אף פעם לא יותר מדי מגזימים, אנחנו בדרך כלל יוצאים למסעדה, כי עוד שבועיים יש לשנינו יום הולדת, ואז אנחנו חוגגים, יש לנו, זה התעלמות, יש לנו יום הולדת באותו יום. אז אנחנו חוגגים ביום הולדת כבר את כל הדברים ביחד. רגע. רגע.
ניסע עכשיו הביתה, טל, ואנחנו ניפגש מחר בהמשך של הוולוג צמבר. טל, תגיד ביי. אז חזרתי עכשיו הביתה מהלימודים, היה לי יום קצר היום ויש לי איזה שעתיים בערך עד שאני צריכה לצאת, ואמרתי נעשה את המסכה שהזמנתי מהפולני. רגע, רגע, המסכה הזו, מסכת דבש, עדיין לא ניסיתי אותם. למי שלא ראה, אז בסרטון הקודם של הוולוג צמבר הראיתי את הדברים שהזמנתי מהפולני וביניהם המסכה הזו. אז אני אלך לשטוף פנים עם סבון כי הרגע חזרתי הביתה מבחוץ ולא לשים מסכה על פנים מלוכלכות, אז אני אלך לשטוף פנים ונשים את המסכה ביחד, נראה באמת איך היא, אם אני מרוצה, וכבר חוזרת. טוב, אז שטפתי פנים עם סבון, שמתי את הסרט שלי. כן, אני יודעת שזה נראה מצחיק, אבל זה ממש ממש נוח. אז אני אוציא את המסכה. כאילו זה לא מרגיש בפנים כמו מסכה דבד, נראה לי יש פדיחה. תראו. אוקיי, זה לא מסכה דבד. אני אגיד לכם, כשהזמנתי, זכרתי שזה לא מסכת בד, ואז ראיתי את התמונה, תראו, זה נראה כאילו זה מסכת בד עליה, דקה. אז אמרתי, טוב, יכול להיות שאני התבלבלתי וזה מסכת בד. ובאמת עכשיו שאני מרגישה, מרגישים שיש פה חומר, אז זה לא מסכת בד. אז האמת שזה טוב כי... וואי, יש לי זה ריח מעולה. זה טוב כי... יש לי את המסכת בד השנייה, אז בואו נשים אותה. כמובן שטפתי פנים עם סבון. האמת אני כאילו הרבה פעמים מרגישה שמסכות שהן לא מסכות בד הן יותר אפקטיביות. הייתה אחת ממש טובה, יפנית, שהביאו לאמא שלי מחול, והיא באמת הייתה מעולה. אבל כל השאר הן נחמדות, אבל הן לא... וואו. אז בואו נראה באמת את המסכה הזאת. נשים גם על החצ'קון שלי, אולי זה יעזור לו. אז זה מסכה לאור יבש, עד יבש מאוד, שזה מצוין לי לתקופה הזו של השנה, כי כשיש את ה... שינויים במזג אוויר, אני עם יובש מטורף באמת בכל הגוף וגם בפנים, בידיים, בכל, פשוט מזעזע. זהו, אז זה יספיק לאיזה פעמיים שלוש לפי מה שאני מרגישה, לפי כמות החומר שיש פה. אז אני אשמור את זה בתוך סקית או משהו כזה ש... רגע, זהו, אז נשאר פה עוד הרבה חומר, לדעתי עוד לפעמיים, פעם אחת בטוח, אבל לדעתי אפילו פעמיים לפי ההרגשה שלי. אז בואו נראה כמה זמן צריך להיות עם זה, כ-10 דקות. אז צריך להיות עם זה בערך 10 דקות, אני אהיה עם זה, אני כבר מתחילה להרגיש שזה קצת מתחיל לשרוף, שאני מתה על זה, כי אני מרגישה שזה משפיע וזה עושה משהו לפנים. זהו, אני אהיה עם זה, אני אחזור לכם עוד 10 דקות. ואני אגיד לכם כאילו מה אני חושבת, ואחרי שאני אוריד, ובכלל אחרי שאני אשתמש בזה כמה פעמים, אז כנראה שכבר יהיה לי דעה יותר מגובשת, אבל זה באמת עלה גרושים, הראיתי לכם בסרטון הקודם. אני אשאיר לכם לינק אם בא לכם להזמין גם. זהו, אז אני אחזור לכם עוד מעט. טוב, אז הורדתי את המסכה. האמת, הדבר העיקרי שאני מרגישה, זה הלחות, זה נותן לחות לפנים, באמת לא סתם כתוב שזה לאור יבש עד יבש מאוד, בכוונה לקחתי לאור יבש מאוד.
בדרך כלל כשאני שוטפת את הפנים, לא משנה אם זה אחרי מסכה או בערב אחרי סבון פנים, אני מרגישה את הפנים קשות ושאני חייבת לשים קרם פנים בתקופה הזו שבאמת האור יבש. ועכשיו אחרי ששטפתי את הפנים יש לי הרגשה ממש ממש טובה באור, אני לא מרגישה צורך בקרם ודברים כאלה. גם אני לא יודעת אם רואים שהאף שלי טיפה אדום, אבל זה בגלל שפה ופה זה כאילו קצת הבליט את השחורים והוצאתי אותם. אני חייבת ללכת לטיפול פנים ואני כבר כל כך לא סומכת על קוסמטיקאיות באמת, שאני לא יודעת מה לעשות. מצד אחד אני חייבת ללכת לטיפול פנים כי אמנם לא רואים את זה במצלמה, אבל יש לי מלא פצעים קטנים כאלה שאני מרגישה שאני כבר לא מצליחה להוציא לבד. נראה, אולי אני אחפש אז באמת מישהי מומלצת בחדרה, נראה. אם יש לכם המלצות אז תגידו לי. זהו, אני אלך להכין ארוחת צהריים. רציתי לי דג, הכין לי נראה לי דג ובטטה. אני די רעבה, אז אני אלך להכין צהריים ואני אראה לכם כבר איך יצא. טוב, שמתי לי דג ובטטה בתנור, ומה זה הקור הזה, מה זה הגשם הזה, שימו לב. מבול! יואו, איזה קור. אני אוהבת גשם כשאני בבית מתחת לפוך עם שוקו חם בסרט, אבל לא כשאני צריכה ללכת לעבוד עוד שעה. ממש ממש לא בא לי על הגשם הזה, אבל מזל שיש לי אוטו. אימא לי, זה באמת הרגעים שאני אומרת תודה, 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 תודה שסוף סוף יש לי רכב ואני לא צריכה עכשיו לרוץ לתחנת אוטובוס בגשם הזה, באמת. האמת שעד שחשבתי שאולי פעם בחיים ביום הולדת שלי בדצמבר לא יהיה גשם, יהיה קצת שמש. שלא תצבו, אני לא בעד המשבר האקלים שיש בארץ, כן? אבל עם כל ה... אבל הוא כבר פה, אז אמרתי אולי יהיה לי שמש לשם שינוי, אבל לא, החורף הגיע. אלא אם כן זה ייפסק עוד פעם ויחזור לקדמותו. ימי, אז כן, יש כאילו פשוט חושך. כן, אז שלא תגידו, נשרף לך הסלמון, אני אוהבת שהוא שרוף. אני, כאילו אני יכולה לאכול אותו גם לא שרוף, אבל כשאני מכינה לעצמי, אני חותכת אותו לשתיים, מנקה אותו כבר מראש, ומחכה שהוא יהיה ממש מוכן טוב. ובטט מים שמן זית וקצת מלח גס. זהו, אז שיהיה בתיאבון. כן, וכמו שאתם רואים, אני כבר התאפרתי, אני מוכנה. כן, עוד לא החלפתי בגדים, אני עם ג'ינס ופיג'אמה למעלה, אבל תכף אני אוכל, אני אלך להתארגן. אני חושבת שאני אסיים את הבלוג צמר השלישי פה, אני יודעת שהוא יצא קצת יותר קצר, אבל אני אמשיך לצלם לכם בסופש, ואני מקווה שנהנתן מהסרטון, ואנחנו ניפגש בבלוג צמר הבא בעוד כמה ימים. אני אוהבת אתכם, יאללה ביי.